אנחנו ידענו שמעבר לגדר יש, יש, יש העצורים, וביניהם המפקדה של האצל. ופעם הם התחכמו, החבר'ה שלנו, בנו איזה, שמו שולחן על שולחן וכיסא וכולי, ועשו מין סולם כזה לעבור לצד השני. אני עברתי, אני זוכר שקצת בקושי, כי אני לא כל כך זריז, ומישהו עזר לי נתן לי יד ומשך אותי, והדבר הראשון ששאל, ביקשתי איפה יושב, איפה יאיר, כי אני לא ראיתי אותו כבר. והורשת כל, אני דהמתי על זה שאני אדם פשוט שמתחילות בעצם ייגש למפקד הגדוע ודבר, זה, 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 השם, זה ממש חילול השם. ואז היססתי קצת, והוא ישב, הסתכל עליי, ואני אמרתי, סלחתי אדוני, אפשר לשאול אותך משהו? וחשבתי שהוא יתפוצץ ויגיד לי ללכת לעזאזל, או הוא יצעק עליי, או משהו, בוודאי, הוא אמר לי. אז היה לנו ויכוח עם ללמוד נשק, נאמן למולדת, כל מיני פרזות, זה התפקיד שלנו. ואני חשבתי שאם הם אמרו ככה, אז הוא הגדול ודאי יגיד עוד פי שניים ככה, שצריך למות ולשמוח שמתים באדם עולה, לא יודע מה חשבתי. והנה הוא אומר לי, מה? חייל זה צריך לחשוב ולהבין. ברגע הראשון התאכזבתי. מפני שגם אני הייתי חייל קטן שלי, שגדל על הפרזות האלה. הוא רצה להפוך אותנו לאנשים חושבים. זה נשמע להם, לאנשי אצל, אולי שטותי. מה, לחיילים צריך לספר על אידיאולוגיה? צריך לספר על איך מחזיקים רובה. אבל במחתרת זה משהו אחר. במחתרת כל אחד צריך להיות אידיאולוג של עצמו.